הכל התחיל בן עירון. נולדה שם רותם ואיתה שיגעון. ובתיכון תמיד רקדה. ובצבא דרך קירות היא גם עברה. הייתה בהודו פעמיים, בארהב ובנפל, בטנזניה אחלה וגלי, ובזנזיבר. פרופסורית של יין מתעורבת בקרמים. לערבה אז היא הדרימה לבנות מבוץ בתים. שם היא פגשה את ערן וקיבוץ ניקים ליד מיושן. ניצוצות התעופפו בלוטן. דלת מודלת, דלת מודלת, דלת מודלת. נוסעים לערבה ללוטן, טן, טן, טן. כמה זמן נגיע כבר ללוטן, טן, טן, טן. איך בחרנו דווקא את לוטן, טן, טן, טן. עוד מעט נגמר לי כבר הדלקן, טן. יואו איזה חור זה, לוטן, טן, טן. יואו איזה חור זה, לוטן, טן. לרן מאירי כל יום הוא חג, קופץ לנחל ושוחה לו שם כמו דג. הוא לא ידע ששם במדבר ימצא את רותם ויהיה כה נהדר. הוא אוהד של ליברפול, לא מאבד את התקווה, כל מה שחסר עכשיו זה אליפות. בלילה הוא יוצא עם רותם לחור ביחד הקרבים, עד שאחד מהם הגיח ונכנס בין הסדינים. אירן מכין חומוס מדהים ורותם מנטרת שיטים, ועכשיו כולנו יחד רוקדים. ריקוד הבטן, ריקוד הבטן, ריקוד הבטן. נוסעים לערבה ללוטן, טן, טן, טן. עוד כמה זמן נגיע כבר ללוטן, טן, טן, טן. איך בחרנו דווקא את לוטן, טן, טן, טן. עוד מעט נגמר לי כבר הדלקן, טן. החתונה, נה, נה. יאללה תוציאו איזו מנה, נה, נה. ערן רותם. החתונה, נה, נה. יאללה תוציאו איזו מנה, נה. החתונה, נה, נה. יאללה תוציאו איזו מנה, נה, נה. ערן רותם. החתונה, נה, נה. יאללה תוציאו איזו מנה, נה.